ביחידה זו נעסוק בעולם הפרוטסטנטי. לא מדובר בכנסייה אחת, מדובר בעשרות ואולי מאות זרמים שונים. הם התחילו במאה ה-16, עם המחאה של מרטין לותר כנגד הכנסייה הקתולית. הפרוטסטנטיות הייתה תופעה פנים-אירופית אשר זלגה לאמריקה, וכיום הפרוטסטנטיות נמצאת תחת קו המשווה בעצם בכל יבשות העולם. כ-400 מיליון איש בעולם הם פרוטסטנטים. המחאה הפרוטסטנטית כנגד הכנסייה הקתולית הייתה מחאה נגד ריבוי המנהגים, הטקסים, ההיררכיה וטענות שונות שצמחו בכנסייה ואשר אינן מקראיות ביסודן. לותר ובעקבותיו מנהיגים אחרים כמו קלווין, צווינגלי ועוד, העלו תהיות לגבי מה באמת דורש אלוהים מהאדם. שלושה דברים מסכמים בצורה ברורה ביותר את המשנה הפרוטסטנטית. הסתמכות על כתבי הקודש בלבד, האמונה היא הקובעת את היחסים בין אלוהים ואדם ולא הלכות, מנהגים והיררכיה, וחסד זה מה שנותן אלוהים לבני אדם. בני אדם תלויים לחלוטין בחסדו של האלוהים, לא הם ובוודאי לא כהניהם יכולים להכתיב את מערכת היחסים בין החסד האלוהי ובין האדם. בניגוד להידור של הכנסייה הקתולית, ריבוי ההלכות, המנהגים והטענות השונות, בכנסייה הפרוטסטנטית יש פשטות ניכרת. למרות זאת, יש קבוצות ויש כנסיות אשר שומרות על הידור יחסי. בכנסייה האנגליקנית נוכל למצוא כנסיות אשר מאותרות ואשר כהניהם מסתובבים עם ביגוד אשר נדמה כקתולי. אולם, הדברים הבולטים ביותר בעולם הפרוטסטנטי הם ביטול הנזירות, ביטול מעמדה של מרים כמתווכת, ביטול פולחן הקדושים, פולחן השרידים, הפחתה ניכרת במספר החגים והצמדות לטקסט המקראי בלשון של כל עם ועם. מהפכה גדולה חולה לותר כאשר תרגם את התנ"ך לגרמנית. באותה מידה תורגמו ליתר השפות כל כתבי המקרא. כיום גם לכנסייה הקתולית יש שימוש בתרגומים של המקרא מלטינית לשפות ורנקולריות, אבל בעקבות המהפכה של לותר, העולם הפרוטסטנטי מזה 400 שנים ויותר קורא את כתבי הקודש כל עם ועם בלשונו הוא. ההצמדות הפרוטסטנטית לכתבי המקרא הולידה התעניינות מחודשת בארץ הקודש, התעניינות שאיננה אך ורק הליכה בעקבות קדושים או בעקבות מסורות קדושות, אלא למידה של ארץ הקודש. חקר המקרא. במאה ה-19 הופיעו ברחבי הארץ חוקרים, כהני דת ומיסיונרים, אשר התעניינו בכל אספקט של ארץ הקודש. בניגוד לצליין הקתולי, הם התעניינו בטבע, טופוגרפיה, ארכיאולוגיה. חקר המקרא נועד לבסס גם את האמינות ואת האמיתות של כתבי הקודש. במאה ה-19, עם עליית החילון והביקורת, נוצר צורך של העולם הפרוטסטנטי להגן על אמיתות המקרא. מכאן ואילך התפתחה צליינות מיוחדת, צליינות אשר איננה נצמדת לכנסיות, אלא נצמדת לאיתור מקומות המקרא, התעניינות במקומות חדשים, ומפות אשר מעתה מסרטטות את נופי הארץ, לא על פי מסורת קתולית. במאה ה-19 הגיעו מעצמות למרחב אשר היו פרוטסטנטיות, כגון האנגלים, הגרמנים, לימים אמריקאים, שוודים ואחרים. לכל הקבוצות השונות הללו היה ייצוג בארץ או קונסולרי, דיפלומטי, או מיסיונרים אשר הגיעו על מנת לפעול במרחב. הלהט המיסיונרי הפרוטסטנטי, אשר היה מופנה למוסלמים והיהודים, לא זכה בהצלחה גדולה. על כן, הם הפנו את הרוב המאמצים אל האוכלוסייה הנוצרית המקומית. כיום, אוכלוסיות מקומיות פרוטסטנטיות הן מועטות, ובכל זאת מדובר על כמה אלפי אנגליקנים במזרח התיכון,
וכמה מאות לותרנים, בפטיסטים ואחרים בארץ הקודש. הנוכחות הפרוטסטנטית בארץ הקודש ניכרת בכנסיות, בתי ספר וביוזמות למול הקהילות המקומיות. העולם הפרוטסטנטי התפצל בגדול לקבוצות רבות. אפשר לתאר שני הלכי רוח שונים. בכל הלך רוח שכזה יש כמה כנסיות ההולכות עם אותו הלך הרוח. למשל, הליברליות. עולם פרוטסטנטי הבודק באופן ביקורתי את המקרא ומסתכל באופן ליברלי על אורח החיים הנכון. קבוצות אלה הביאו לערעור על מוסכמות דתיות, העלו שאלות ופקפוק לגבי מהימנות מוחלטת של כתבי הקודש. האומנם נברא העולם בשישה ימים? האומנם ישוע קם מן המתים באופן פיזי, או שמא אך ורק באופן מטאפיזי, באופן רוחני? התיאולוגיה הליברלית היוותה איום ואתגר על הלך הרוח האדוק יותר, זה המבקש לראות בכתבי הקודש אמת בלתי מעורערת. את הקבוצה הזו נוכל לתאר כפונדמנטליזם נוצרי, כלומר, הצמדות לאמיתות המקראיות, במידה ויש אימות עם המדע, המדע יקבל מקום משני לעומת המקרא. לפיכך, יש להבדיל בין קבוצות הצליינים הפרוטסטנטים המגיעים לארץ. חלקם, על פי הלך הרוח הליברלי, יבקשו לשמוע אופציות שונות לגבי מקומות קדושים, תיאורי המקרא, ויתעניינו יותר בצדק החברתי בארץ, לעומת הקבוצות האבנגליות או הפונדמנטליסטיות המבקשות להוכיח את המקרא וללכת אך ורק על פי אמונתם. המבקרים הפרוטסטנטים, במיוחד אלה הנקראים אבנגלים, מבקשים לחוש חוויה אישית, רגשית. עבורם לא סקרנות אינטלקטואלית היא הדבר המוביל, אלא ללכת בדרכו של ישוע, לראות ולהבין את המציאות של חיי היומיום בזמנו. יטיב מורה הדרך לשתף את הקבוצות הללו בקריאה חווייתית, בהליכה חווייתית, שירה, זמן לתפילה, התבוננות, ואולי גם השתתפות ברוח הקודש. זוהי פרקטיקה המקובלת אצל אבנגלים. המושג תבילה ברוח הקודש, הזדהות עם רוח הקודש, אלו הם מושגים המוכרים לצליין האבנגלי. המילה אבנגלי באה מהמילה אבנגליון, פירושו בשורה. האבנגלים הם מי שרוצים לחוש את הבשורה, מי שמחויבים לבשורה ומי שמרגישים שרק אם נולדו מחדש לאמונה הנוצרית, ראויים הם להיקרא נוצרים. רבות מהקבוצות הללו לא תתארנה את עצמן במושגים של שייכות כנסייתית. אחדים פשוט יגידו, אנו נוצרים, אנו מאמינים. יש כאלה אשר עדיין צמודים לכותרת, כגון בפטיסטים, מתודיסטים, אדוונטיסטים. את הקבוצות השונות הללו ניתן ללמוד דרך עיון אנציקלופדי. על המורה דרך לדעת ולהכיר שהמשותף לכל אותן הקבוצות הוא היחס בין מקרא למאמין ולארץ הקודש. מושגים חשובים בעבודה מול פרוטסטנטים, מושגים עשויים למנוע טעויות, הם לא לכנות את כהן הדת כהן, פריסט, אלא פסטור. לא להשתמש במושג מיסה, אלא סעודת האדון, the Lord's Supper. המושג service, prayer, יותר מאשר כל סקרמנט. הקבוצות הללו מעוניינות לחוות בטבע, לא פחות מאשר בכנסייה. הקבוצות הפרוטסטנטיות יעדיפו ברוב המקרים להגיע לגן הקבר כדי לזהות בו את מקום הצליבה, הקבורה והתחייה, ולא לכנסיית הקבר. הוויה דולורוזה, מנזרים, אתרים צלבניים, לאלו אין מקום בחוויה של הצליין הפרוטסטנטי. קהילות פרוטסטנטיות אשר מעוניינות במצב הפוליטי בארץ הקודש, מתחלקות באופן ניכר בין
המבקשים צדק חברתי ועל כן מבקשים צדק לעומת העולם הפלסטיני, וקבוצה מבקשת לראות בעם ישראל עם נבחר אשר שב לארצו. לתומכים בעולם המקומי הפלסטיני יש עניין גדול לפגוש את מה שנקרא האבנים החיות, קהילות ערביות נוצריות בארץ הקודש. יש גם עניין לתמוך במאבקן. לשם כך יש תיאולוגיה שלמה המוצגת על ידי תיאולוגים והוגים ערביים הנקראת תיאולוגיית שחרור פלסטינית. זוהי תיאולוגיה נוצרית אשר פונה בעיקר אל הכנסיות הליברליות, אלה גם נקראות ה-mainline churches. מנגד, הכנסיות האבנגליות הציוניות מבקשות להכיר את עם ישראל השב לארצו. קבוצות אלה תתעניינה בקהילות המקומיות, בהתיישבויות אשר מעבר לקו הירוק, בצבא, בגבולות ארץ ישראל. חובתו של מורה הדרך לזהות את הקבוצה הפרוטסטנטית אשר מגיעה אליו. מאחר ובעולם הפרוטסטנטי ההיררכיה שונה לחלוטין, מושגים כמו פטריארך או ארכיבישוף אינם קיימים, בארץ ישראל באופן ספציפי, לצד בישוף לותרני ובישוף אנגליקני, יש נוכחות לכנסיות השונות, אלא שנוכחות זו איננה היררכית ואיננה ממסדית באופן מיוחד. הקהילה הפרוטסטנטית בארץ היא קטנה. רוב הקהילות הנוצריות בארץ אינן שייכות לזרמים הפרוטסטנטיים, אולם הכמות של הפרוטסטנטים המבקרים את ארץ הקודש היא גדולה במיוחד. ולטובת אלה עלינו ללמוד מי הם הפרוטסטנטים ומה הצרכים שלהם כתיירים.